אבו מאזן לא התכוון בכלל לפגוע לא ביהודים לא בישראלים בכל אופן הוא כנראה לא הבנו אותו בצורה נכונה בגלל זה הוא מתנצל אם יש פגיעה או מישהו חש שהוא נפגע מהדברים שלו אבו מאזן יש לו עמדה ברורה לכלבי הישראלים היהודים וכל הזמן הוא נפגש איתם והוא בעצם מצדד בשלום מה קרה פה בעצם? אבו מאזן דיבר? זה לא ממש כאילו כל עוד הביקורת הגיעה בישראל היה בקטנה, אבל הניו יורק טיימס, ההרגיז, זה הוא יכול להגיד, לא צריך להגיד, אבל אתה פוגע לנו בעניינים של הכסף יותם? אני מצחיק אותי, אתה יודע, אנחנו כאלה גזענים של ציפיות נמוכות, אז אבו מאזן אמר משהו בנאום, לא אמר משהו בנאום, היום מתפרסם כמה הרשות תחת אבו מאזן משלמת לרוצחי יהודים על פי ראש. רוצחי משפחת סלומון בחלמי שקבלו 10,000 שקל לדעתי בחודש, כאילו, מה אכפת לי אם הוא אמר על השואה ככה או על היהודים ככה? מעניין אותי שהוא משלם לרוצחי יהודים היום, ובזה צריך להתעסק. לא, אני אגיד לך מה העניין שלי, אני לא מצפה מאבו מאזן, אבל אני מתרגש, אני שמעתי כל הזמן חברים שלנו, קולגות, מדברים איך אפשר להגיע לשיחות אפילו עם מפלגות ימין באירופה שהמקור הקודם שלהם הוא פשוט זה הפרטנר? אז קודם כל זה הפרטנר כי זה הפרטנר. עכשיו הבן אדם הוא קצת כבר, זה לא הנאום הראשון ולא הנאום הרביעי שהוא נהיה אלף אלפי הבדלות, כן, לא זה, כמו קצת שהרב עובדיה בערוב ימיו מה יש לך? לא, הוא התכוון להגיד, אני לא משווה להבדיל אלף הבדלות בסדר, אמר, הוא התכוון להגיד לא שאני לא משווה אותם, לא זה אבל כאילו, זה כבר בן אדם מבוגר מאוד שכזה קצת מתבלבל לו הזה וזה כל פעם צריכים כאילו לפרשן אותו ו... פורר, את הדוקטורט שלו עושה שהוא היה צעיר, בואו זה לא, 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 לא זה מה שאני, זה בדיוק מה שאני אומר הוא בעצם פורר, אני מוכה, זה לא בגלל שהוא סנילי זה בגלל שהוא מכחיש שואה סדרתי הוא ארכי מסית, הוא לא לקח בחשבון הוא לא לקח בחשבון שמעבר לגבולות ישראל מישהו יעז לציית רק אחר כך הוא הבין כמה נזק זה יכול לגרום עכשיו. ואז הוא התנצל. שמענו את הרעיון. אחר כך ברעיון שאלו אותו, למה בעצם, הרי את הדברים הוא אמר בקולו, למה פורסמה התנצלות כתובה, למה לא בקולו? ואז אמר, שכחתי את שמו, כן, שר לשעבר, אמר פשוט הוא נסע, הוא טס, אז הוא לא הספיק. אתה יודע למה זה לא בגלל שם? פלייש מה? זה הלכה מאוד גדולה, אתה עושה אבו מאזן, זאת הייתה בערך ההתבטאות הכי פחות אנטישמית שלו. נזכיר שהאיש הזה אמר לפני פחות משנה שהרגליים של היהודים מטנפות את הר הבית. כן, אבל אני חושב שזה חושף אפילו... לא, בכלל לא. זה סתם, אנחנו מכירים. זה מכירים. אבו מאזן היה פרטנר, והוא עדיין פרטנר, כמו שהעם הפלסטיני, הוא באמת עם. וזה חושף פה איזה משהו גם הרבה יותר עמוק. תראה, אני אגיד לך מה לי הכי מפריע באבו מאזן, as we speak, מה שנקרא, אבו מאזן מרעיב את בני העם שלו, רוצח את בני העם שלו. בעזה. עזוב זכויות להט"בים, עזוב זכויות נשים. הוא לוקח את הדם של הילדים שלו בעזה, משתמש בהם ככלי פוליטי למלחמה נגד מישהו שהוא יותר גרוע. וזה פשוט לא אכפת לאף אחד. אגב, זה באמת שאלה. תגיד, איפה השמאל הישראלי?